الخلدائي الذي زار اليوم يافا وتفقد الأوضاع هناك. شلوم لخ روش عيريات تل أبيب يافا رون خلدائي. שלום רב. מה שלומך? בסדר, למרות שאני מאוד מודאג מהמציאות שבה אנחנו חיים היום במערכת היחסים בין יהודים וערבים ברחבי ישראל. אתה ביקרת היום בשכונת יפו. כן, אני לא קורא ליפו שכונה, אבל ביקרתי ביפו, כן. כן. איך נקרא לה? מעניין. יש בעיה באמת, האם לקרוא לה רובע, האם לקרוא לה העיר יפו. זה לא פשוט, כי היא לא עיר, היא חלק מתל אביב-יפו, אבל היא לא בדיוק שכונה. אני הייתי מעדיף לקרוא לזה איזה רובע או משהו כזה. אני הייתי מעדיף לקרוא לה יפו עיר, גם. אני מסכים איתך. אוקיי, זה אפשר, מה שאתה רוצה. אני מסכים איתך שהשם, כאילו, אפשר לדבר על השם. אבל בכל אופן, חוברה לה יחדיו, היום זאת עיר אחודה, תל אביב-יפו. כן. רון, מה עשית ביפו? נפגשת עם אנשים? מה עשית? ביקרת שם לזמן ארוך יחסית. בהחלט. ביקרתי בעיקר במקומות שהיו מקומות לחיכוך אתמול בלילה, בפרדס אבו סייף ופרדס אבו דקה. אותם מקומות שבהם הגיעו המתפרעים של הפמיליה. ביקרתי גם בבית כנסת שהוצאת על ידי פורעים ערבים. ומי שקיבע את האש היו השכנים הערבים שעשו מעשה יפה של דו-קיום ושל אחריות, וכל תפקידי הוא לנסות להרגיע ולהסביר לכל האוכלוסייה, גם ליהודים וגם ערבים, שצריך היום להרגיע, למרות שכולם כועסים, צריך להרגיע, כי כולנו נצטרך לחיות יחד אחרי המאורעות האלה. מאחר ואנחנו מדברים במדיה בשפה הערבית, הייתי רוצה לשאול אותך, איך אתה מסביר את הזעם בקרב חלק מהערבים? כל כך כועסים, מה הכי מפריע להם? אולי עיריית תל אביב-יפו צריכה לעזור להם יותר, להתחשב בהם יותר? אני לא חושב שהסיפור הוא תל אביב-יפו. לבוא ולשאול על הזעם בתל אביב-יפו זה לא הסיפור. אם יש סיפור שנקרא... יש סיפור של מערכת יחסים מאוד מסובכת של מיעוט ערבי בארץ ישראל, במדינת ישראל, שהוא מיעוט בעייתי במובן הזה שיש מעבר לגבול מיעוט של בני עמו, שיש סכסוך על אדמות, סכסוך ביטחוני, סכסוך על מדינה וטריטוריה, סכסוך לא גמור. זה צעד אחד. כתוצאה מהסכסוך הזה וכתוצאה מהעובדה שזה יש מיעוט, עדיין במדינת ישראל יש לפחות לפי ראייתו של המיעוט הערבי רגשי קיפוח גדולים לגבי השקעות בהם, לגבי ההתייחסות אליהם, וכן הלאה וכן הלאה. והדבר הזה מביא לרגישות קיפוח, וכל הרגישות הקיפוח האלה יש תמיד קיצונים שמנצלים אותם כדי לעורר מהומות. במקרה הזה, דרך אגב, כאן זה ברית בין חמאס, שמשתמש בה, שמאוד לא רצה לראות את המיעוט הערבי מתערב בחברה הישראלית, רע"מ פתאום רוצה להיות חלק מהממשלה וחלק מהחברה הישראלית, והחמאס מאוד לא רוצה את זה. אבל... והתהליך הזה יש מספיק קיצונים, החל מסמוטריץ' בצד אחד, וחמאס בצד השני, שמשתמש בציבור הערבי ככלי לעשות מהומות, כדי לייצר פירוט בין האוכלוסייה היהודית והערבית במדינת ישראל. אם כי רון, העניין של מה שקורה בחברה הערבית, העניין של ההרגשה הזו של סוג של תסכול וזה, זה התחיל לפני הסיפור של אל-אקצא אפילו. בוודאי, בוודאי. שמע, אני הייתי 10 שנים בנגב, אני פיקדתי על בסיס נבטים, היה לי מגעים עם השבטים הבדואים מסביבי, אני הייתי מאוד מעורב ובפנים, והיום יש לי את הקהילה ביפו. אני מכיר את הדברים. אני גם מבין בהחלט רגשות, גם של קיפוח וגם רגשות כלפי הרבה מאוד דברים אחרים. יש לנו סיפור היום עם נושא של דיור, של, קוראים לזה רשות הפיתוח, או נזקי נפקדים. עמידר גם, עמידר היה בעיה עם... כן, נכסי נפקדים, שנוצרה סיטואציה מאוד מיוחדת לאוכלוסייה הערבית ענייה שיושבת בדירות כדמי מפתח, והיום מוכרים את הדירות האלה על מי שיושב בהן. יש הרבה מאוד בעיות. אבל מה שהזכרת, הנקודה שהזכרת במיוחד... של הקו הכחול של כפרים ערביים, היתרי בנייה, תוכניות מתאר, אני מעורב בהכל. רון, מה שהזכרת, הנקודה שהעלית היא נקודה מאוד רגישה אנחנו כאילו אני עקבתי גם פה במערכת, עקבו אחרי האישה הזו שמבקשים להוציא אותה מהבית. זה, איך אפשר לעשות דבר כזה? אני לא יודע. אז אני מנסה לייצר מציאות חדשה של הידברות עם עמידר ועם רשות מקרקעי ישראל, ודיברתי גם עם שר השיכון ועם מנהל מינהל מקרקעי ישראל, כדי לנסות להביא לידי פתרון רחב לגבי כל אלה שיושבים בדמי מפתח, כדי להביא לידי כך שיהיה פתרון כזה שהם יוכלו לשאת בהוצאות כדי לרכוש את דירתם. ויש סיכוי שהדברים שלך יתקבלו? אני מאמין שכן, אבל אני לא יכול להבטיח לאור העובדה שאני לא יודע עדיין איזה ממשלה אנחנו הולכים להיות, ומי יהיה שר השיכון, ומה תהיה עמדתו, וכל מיני דברים. כרגע, עם שר השיכון הנוכחי ועם ראש מינהל מקרקעי ישראל, יש סיכוי שנצליח לעשות את זה. אם לא ראש הממשלה ירכיב את הממשלה הבאה, יהיה לך יותר קשה, או מה אני יכול להבין מדבריך, רון? אני לא יודע. אני גם לא יודע מי יהיה שר השיכון. גם שר שיכון בממשלת, נקרא לזה, האיחוד הזאת, גם הוא יכול להיות עם עמדה מאוד שלילית. אני לא יודע מאיזה מפלגה הוא מגיע, מה עמדותיו וכן הלאה, ואצלנו לדאבוני, אפילו אין דבר שנקרא מדיניות ממשלה, אלא כל שר מושך את הכיוון לפי עמדותיו הפוליטיות. ראש עיריית תל אביב יפו, רון חולדאי, אתה מדבר מספיק לחברה הערבית ביפו, או שאתם, כאילו אתה נזכר לדבר רק כשיש בעיות? מעניין אותי מה אתה חושב על זה. זו שאלה מצוינת. תראה, אם אתה שואל אותי אם אני מדבר כל יום עם כל יפואי, אז התשובה היא לא, כמו שאני לא מדבר עם כל תל אביבי. אבל אני ביפו, מהיום שהפכתי להיות ראש עיריית תל אביב לפני 22 שנה, הכרזתי על יפו כהפרויקט שלי, והשקעתי ביפו יותר מאשר בכל מקום אחר בעיר תל אביב, יפו. בניתי בתי ספר, פארקים, תשתיות, מרכזים קהילתיים, הידברות, כי הקמתי גוף מיוחד שעוסק ביפו, שנקרא המשלמה ליפו, שעיקר עניינו לטפל טיפול ביפו. יש לנו מרכזי צעירים ביפו, יש לנו מלגות מגורים ביפו. אני הראשון שכבר לפני 20 שנה בניתי דיור מוזל לזוגות צעירים, לדאבוני זה היה מעט מדי, אבל שאלת אותי אם אני מדבר מספיק, זה אף פעם לא מספיק. אני מעלה אותך לשידור, כי אני הבנתי שאתה רוצה לפנות למגזר הערבי במטרה להרגיע את הרוחות. נכון. אני אשמח שזה יהיה גם לשני הצדדים כמובן. לטובת כולנו, לטובת כולנו. קודם כל, פניתי בפומבי וגם באמצעי התקשורת, גם לערבים וגם ליהודים, להבין שאסור לנו להיגרר אחרי קיצונים, שאנחנו כולנו נצטרך להמשיך לחיות פה ביחד. מהומות כאלה ייצרו מצב שלא נוכל לחיות ביחד. מהומות כאלה ייצרו שכונות רק לערבים ושכונות רק ליהודים, שווקים רק ליהודים, שווקים לערבים. יהודים לא יבואו לבלות במסעדות של ערבים, וערבים לא יבואו לבלות במסעדות של יהודים. גילויי איבה יימשכו אם אנחנו, מנהיגות ואנשים כולנו, של כל הרבדים, ואני קורא גם לראש הממשלה, לצאת בהודעה מרגיעה, כדי שנוכל כולנו להמשיך לחיות ביחד, ומצד שני, שכוחות הביטחון שלנו, כולל המשטרה, ימנעו מכל מי שרוצה לחולל מהומות ולעשות ונדליזם, ולעשות את המראות הנוראים האלה של אתמול, של יהודים שעשו לינץ' בערבי, ושל ערבים שעשו לינץ' ביהודי. הדבר הזה, אם לא נעצור אותו היום, כולנו נסבול, גם ערבים ויהודים. מה אתה מעריך, חולדאי? מה אתה מעריך, בבקשה? אני לא רוצה להעריך. אני עושה כל מה שיש לי כדי להרגיע. ואתה בקשר עם המשטרה כדי שגם היא תרגיע? אני כל הזמן בקשר עם המשטרה, והמשטרה רוצה להרגיע. לא המשטרה מחממת את האווירה. הפרעות והפורעים ושורפים, והם לא בגלל המשטרה. היה לך קשר עם איש יפו, חבר הכנסת סמי אבו שחאדה, בעניין הזה? דיברת איתו? לא, לא דיברתי איתו. אני מדבר עם המנהיגות המקומית, לא עם חברי כנסת, הם גם לא התעניינו בי. אני עוסק בטריטוריה שנקראת יפו, ובה אני מנסה להרגיע. ואתה, הציבור הערבי, ההנהגה במקום, מגלה הבנה לדבריך? חלקם כן, חלקם לא. יש כאלה פה שרוצים לחמם ומחממים את האווירה ושולחים את הפורעים שמדליקים פחים ותמיד מאשימים את המשטרה שהם התחילו. בקיצור, יש לי גם ביפו וגם בתל אביב מהכל. הייתי מת לשאול אותך שאלות פוליטיות, אבל אנחנו לא שם. אני אתן לך הזדמנות אחרונה ברעיון הזה, אם יש לך מסר לחברה הערבית וגם ליהודית, אני אשמח לשמוע. אני יודע שבמדינת ישראל קשה להיות בן המיעוט הערבי על רקע הסכסוך הלאומי ועל רקע ההיסטוריה של, לטובה או לרעה, היא היסטוריה של קיפוח. אני יודע לראות גם את המצב הכלכלי ואת מה שקורה, אבל אני אומר שאם יש עתיד לחיים המשותפים שלנו, בסופו של דבר הוא יכול להיות ומטופל כך או אחרת רק בלי אלימות, כי עם אלימות זה רק יפריד בינינו, והנכונות להשקיע בכל אחד בשטח שלו תרד. לדאבוני, הצליחה הממשלה הזאת להעמיק את השסעים בין המתנחלים לבין ערבים, לבין בדואים, לבין חרדים, לבין חילונים, לבין תל אביב, לבין ככה, כולם. וכולנו צריכים להבין שכולנו צריכים לחיות במדינה אחת. כולנו בסופו של דבר יש לנו עתיד משותף שאנחנו צריכים לבנות אותו, וצריכים בעדינות וברגישות להבין כל אחד את הבעיות של השני ולהמשיך לחיות ביחד. כך אני עושה בעיר תל אביב-יפו, עיר שבסופו של דבר כולם מכילים את כולם, ולדאבוני היה לנו אירוע קיצוני בכמה ימים האלה, אבל גם זה יסתיים. ואת ממשלה תורכב בזמן הקרוב ככל שאתה חושב או מעריך? מה, במציאות החדשה הקיימת היום, אני באמת מתקשה לעשות הערכה פוליטית, ואני לא רוצה להתאפס, מה שנקרא, שהנבואה ניתנה רק לשוטים. ראש עיריית תל אביב-יפו, רון חולדאי, תודה רבה שהתראיינת אצלנו. תודה רבה לך שאפשרת לי לומר את דברי. תודה רבה.